את מר דודי המרלין. שבוע טוב לכם ושבוע טוב לגדול מנהיגי ישראל בעת החדשה, בנימין נתניהו ולמשפחתו. שבוע טוב וברכת יישר כוח חזק ואמץ להכיר ליבנו שר המשפטים אמיר אוחנה. תודה לך שהזכרת לנו שאחרי שנים ששטפו לנו את המוח כאילו הפקידים הם שומרי הסף, האמת היא שהפוליטיקאים שאנחנו בוחרים הם שומרי הסף ששומרים עלינו מפני עריצות שרירותית של פקידות מאובנת ומוטה פוליטית. אנחנו במשך שבועות הבהרנו, מגיע. אנחנו במשך שבועות, שלא לומר שנים, מסבירים למה אנחנו כועסים. היום באנו לומר מה אנחנו דורשים. אבל היות ואנחנו פה אלפים כה רבים שגדלים מדי שבוע, פה והאחים שלנו בפתח תקווה, אני רוצה להיות בטוח שאני מדבר בשמכם. אז אם אתם מסכימים עם מה שאני אומר, תענו לי שאנחנו דורשים. אנחנו דורשים בדיקה מי נתן את ההוראה הבלתי חוקית לגנוב את הפלאפונים של יועצי ראש הממשלה. אנחנו דורשים! אנחנו דורשים השעיה מיידית ומחלטת של שי ניצן וליאת בן ארי מתפקידיהם, לאור זאת שאנחנו לא חושבים שהם עושים את תפקידם כפי שצריך. לא שמעתי. אנחנו דורשים ועדת חקירה ממלכתית עכשיו למצות את הדין ממי שמחוללים פה הפיכה בלתי חוקית. אנחנו דורשים. לא שמעתי. אנחנו דורשים מהיועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט להורות על סגירה מיידית של כל תיקי הכזב. מה שהוא היה צריך לעשות מזמן, אבל עוד לא מאוחר. אנחנו דורשים? אנחנו דורשים זאת מפני שמדובר לא בניסיון הפיכה, אלא בהפיכה שנמצאת בעיצומה. באמצעות פקידי משפט שבזדון מועלים בתפקידם כדי להביא לחילופי שלטון על בסיס תפירת תיקים על בסיס האשמות שווא מופרכות שאינן כתובות בכלל בספר החוקים. ואנחנו באנו לומר שאנחנו לא מטומטמים, אנחנו מבינים טוב מאוד מה אתם עושים, ולכן אנחנו דורשים לסגור את התיקים עכשיו. אנחנו דורשים? ועוד דבר, אנחנו באים לומר פה למר מנדלבליט, עוד לא מאוחר, עוד לא מאוחר, בידך הדבר. לא, לא, בלי קריאות גנאי. אנחנו באים ואומרים למנדלבליט, אני רוצה להאמין שהדברים האלה חסרי שחר, אבל אם חלילה אתה מגלה את אוזלת היד הזאת מול ניסיון ההפיכה הברור, כי אתה חושב שכך תסלל דרכך לבית המשפט העליון, אז שתדע לך שאנחנו במחנה הלאומי לעולם לא נתמוך באף חבר כנסת שיתמוך בך בוועדה למינוי שופטים, אם אתה תשתף פעולה עם ניסיון ההפיכה הזה. אם אתה חושב שאתה תסלול לעצמך ככה קריירה, אני רוצה להאמין שלא, טעות בידך, כי ניסיון ההפיכה כל כך ברור שאף אחד לא יעז מהמחנה הלאומי אי פעם לתמוך במי שישתף אותו פעולה. ולכן אנחנו דורשים לסגור את התיקים. אנחנו דורשים? ולסיום, אנחנו דורשים מחברי הכנסת של המחנה הלאומי והליכוד
שגם כשיגמרו ה-28 יום של בזבוז זמן של מר גנץ ולפיד, כשהם יהיו ב-21 ימים, אנחנו דורשים מהם לא לבגוד, לא להפנות עורף ולא להישבר, כי זאת לא תהיה הפניית עורף לבנימין נתניהו, זאת תהיה הפניית עורף לדמוקרטיה. ולכן אנחנו דורשים מכל חברי הכנסת של הליכוד והמחנה הלאומי, כל סיעות הימין, להיות לויאלים לראש הממשלה, להיות לויאלים כלפינו בכל תרחיש פוליטי. אנחנו דורשים? אז אני מבקש מכם, כל מי שהשקפתו היא השקפתה של תנועת הליכוד, מי שלא לא, להתפקד לתנועת הליכוד כדי שהפוליטיקאים יבינו שאוי ואבוי להם אם הם יפנו לנו עורף. תודה רבה לכם.